קיסריה. עיר עם היסטוריה. אנחנו עשינו עכשיו היסטוריה. נכנסנו לגן הלאומי של קיסריה ולא שילמנו. לא שילמנו. ובזאת עקצנו את הרומאים, את הביזנטים, את הממלוקים, את הנוצרים. Okay, כן. את המוסלמים. כן. אם עוד לא אמרתי. לא אמרת. את הצלבנים, את הטורקים, את הבריטים, ואפילו את היהודים. עקצנו! יימח שמם לעולם ועד! הלכנו היהודים, לא יימח שמם. עקצנו אבל, עקצנו! אחד מחלומותיו של הורדוס היה להקים נמל מתחרה עם על אלכסנדריה. מאחר שבקיסריה לא היו תנאים טבעיים לבניית הנמל, הוא נבנה באמצעים מלאכותיים. שיטות הבנייה היו... תרצה ארנק תפוח ומגבעת על ראשך, שמיכה להתכסות בה, ארוחה על שולחנך. היום כדרו שמיים, מחר שחור משחור, חכה שהאתמול שוב יחזור.